מצווה קופ העזרה שהוזרנו מלאכול את המתה, והוא אומרו לא תאכלו כל נבלה, והאוכל מבשר נבלה כזית לוקה. אם כן, בהמה שמתה מעצמה היא נקראת בשם נבלה. מה זה נבלה? הדבר שנופל מעצמו. למשל, העלים נובלים, נופלים. ואם כן, נבלה זה בהמה שמתה מעצמה. אסור לאכול בהמה שמתה מעצמה, היא נקראת בשם נבלה. חוץ מזה, אגב, בדיני תומה וטהרה, הנבלה מתמה. אבל פה אנחנו לא עסוקים בדיני תומה, אנחנו עסוקים בדיני מאכלות אסורות, איסור אכילה. מצווה קופ א', העזרה שהוזרנו מלאכול את הטרפה, אחרי דין נבלה, דין טרפה. מה זה? והוא אמרו, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו. פשט הכתוב מהו? במה שהזכירו במחילתא. פשט הכתוב הוא במה שהזכירו במחילתא. והוא אמרה, דיבר הכתוב בהווה. הכוונה בדבר מצוי, שכתוב, שאומרים דיבר הכתוב בהווה, הכוונה בדבר מצוי. מקום שרוב הבהמות להתערף. כלומר, כשאתה לוקח בהמה מן השדה, יש לבדוק שאין בבהמה פגיעה שעלולה להטריף אותה. לכן, כידוע, אחרי ששוחטים את הבהמה, עושים בה בדיקה כדי להיות בטוחים שאין בה פגיעה. פגיעה הזאת יכולה להיות ממה? או מחיה אחרת שפגעה בה. או אנחנו עוד לא הגענו לגר זאב עם כבש, לגדי עם נמר ירבץ, עוד לא הגענו לזה. ומכיוון שלא הגענו לזה, יכול להיות מאוד שיש בהמה שנמצאת בשדה והיא נפגעה. על ידי שהיא נפגעה היא נטרפה, או מחלה. כי הרי הבעלי חיים חיים בחוץ, אז יכול להיות נפגעו. אסור לך לאכול את זה. זה הפשט. אבל יש על זה גם מסורת תורה שבעל פה. מה אומרת? אבל בא בקבלה. בקבלה הכוונה במסורת. שיש לפסוק זה גם באור. כלומר, חוץ מהפשט שדיברנו עליו, יש עוד פירוש. וכך הוא. ובשר בשדה תרפה הוא. אני עכשיו מסביר, זה הבנה אחרת של הפסוק. ההבנה הראשונה של הפסוק מה הייתה? ובשר בשדה טרפה לא תאכלו. כלומר, אם תמצאו בהמה בשדה שהטרפה, לא תאכלו. בסדר? זה פירוש ראשון. יש פירוש שני. ובשר בשדה טרפה. מה, כל בשר בשדה? כן. כל בהמה בשדה טרפה? כנראה. איך? יפה. אז צריך להבין למה מתכוונים במצב הזה. כי לא כל בהמה בשדה טרפה. אם כל בהמה בשדה הייתה טרפה, אז לא היינו אוכלים בשר. לא, אבל אם היא מתה, תדעו. לא! זה קופה. ידידיה, איפה היית בקופה? זה קופה מה שאתה אומר. זה לא קופה עליך. נטרפה עליה, בשונה מנבלה. אל תתייחס אליה כמתה מעצמה, אלא ודאי נטרפה, אפילו אם מתה מעצמה. אז מה, ודאי, כל בהמה בשדה ודאי נטרפה? לא, מה פתאום? אם יש לי הנחת יסוד כזאת, אני לא יכול לאכול אף בהמה. אי אפשר לאכול בהמה, אין יותר מנגל. נגמר. אז מה החידוש? אז עכשיו הוא מסביר, זה דרש. מה שאנחנו עכשיו הולכים ללמוד זה דרש.
זה לא הפשט, לכן הרמב״ם אומר, יש פשט, יש דרש. מה הפשט? אמרנו, אם תמצא בהמה בשדה שהטרפה, לא תאכלו. זה הפירוש הראשון, זה הפשט. ולכן כפי שאמרנו, כשאנחנו שוחטים בהמה, אנחנו בודקים שהיא לא טרפה. מהר סיני קיבלנו במסורת שיש חי סימנים לטרפה. זה פירוש ראשון. עכשיו בא הפירוש השני, פירוש שני דרש. מה הדרש? כוונתם בזה שכל בשר, כיוון שיצא חוץ למחיצתו, נעשה כטרפה. זה חידוש הסבר. בדיוק, אנחנו עכשיו נגיד, מה זה בשר כשיצא חוץ למחיצתו? מה הכוונה? יש סוגים של בשר שחייבים לאכול אותם במקום מסוים. על איזה בשר מדובר? בשר הקורבנות. בשר הקורבנות יש בו שתי מגבלות. מי שלומד עכשיו דף יומי, לומד מסכת זבחים, וכל הדפים עכשיו במסכת זבחים, הם עוסקים בדינים האלו. חוץ לזמנו, חוץ למקומו. אז יש הגדרה, כל בשר ובשר, איפה מותר לאכול אותו. קודשי קודשים, זה חטאת וישב. קודשים קלים, שלמים. וקורבן פסח, איפה אוכלים אותו? אם הוצאת את הבשר חוץ למקומו, הראוי לא, הוא נעשה כטרפה. למרות שהוא לא בא מבהמה טרפה, הוא בא מבהמה כשרה. אבל בזה שהוצאת אותו חוץ למקומו, הוא נעשה כטרפה. זה הדרש שבפסוק. ובשר בשדה, פסיק, טרפה. כי הבשר הזה הוא לא צריך להיות בשדה. איפה הוא צריך להיות? הנה הוא מסביר. שכל בשר כיוון שיצא חוץ למחיצתו, נעשה כטרפה. כגון, בשר של קודשי קודשים, זה הקורבנות הכי קדושים. הם נקראים קודשי קודשים, עולה, אבל לא אוכלים עולה. חטאת ואשם, שלושתם נקראים קודשי קודשים. אם יצא חוץ לעזרה, אם הבשר הזה יצא חוץ לעזרה, שם הכהנים צריכים לאכול את הבשר הזה. ואם הבשר יצא חוץ לעזרה, נעשה טרפה. או בשר קודשים קלים, זה בשר שלמים. אם יצא חוץ לחומה, קודשים קלים לא חייבים לאכול בבית המקדש. אפשר לאכול קודשים קלים בתוך חומות ירושלים. אם הבשר יצא חוץ לחומת ירושלים, טרפה. מה נשאר לנו? דבר שלישי, או בשר הפסח, אם יצא חוץ לחבורה. כלומר, אנחנו, כידוע, פסח נאכל בחבורה. אינו נאכל אלא למנויו. אנחנו אומרים כל בוקר, באיזהו מקומן של הזבחים. כלומר, לפני שחיטה היינו צריכים להחליט, אנחנו שייכים לקורבן פסח זה. עכשיו, אוכלים ביחד, כל החבורה, כמו בליל הסדר. אם מישהו ייקח את הבשר הזה ויעביר את זה לחבורה אחרת, טרפה. אז זה דרש, זה לא פשט. זה בא לומר לנו שיש בשר שחייבים לאכול אותו במקומו. או בתוך העזרה, הכוונה בתוך בית המקדש, קודשי קודשים. או בתוך חומת ירושלים, שלמים קלים, קודשים קלים, שלמים,
או פסח בתוך החבורה. או עוד אפשרות אחרת, אם מוציא העובר את ידו, כמו שנתבהר בפרק דלת מחולין. כלומר, אם הוציא העובר את ידו וחתכת את היד, נגמר הסיפור. אתה לא יכול לאכול אותו, שכל סוגי בשר אלו נקראים בשם טרפה. אם כן, היום רבותיי, למדנו פירוש חדש לשם טרפה. הפשט, כל בהמה או חיה שנפגעה, שאולי בהמה אחרת, חיה אחרת טרפה אותה. או פירוש אחר, בהמה בשר שיצא חוץ למקומו, שכל סוגי בשר אלו נקראים בשם טרפה. והאוכל מהם כזית לוקה מן התורה, וכן גם בשר מן החי. בשר מן החי, אם אתה לוקח בהמה ואתה חותך ממנה בשר מן החי, או אפילו נגיד שהבהמה נפצעה, יכול להיות, ועכשיו יש לך חציכת בשר ממנה, אם אתה אוכל את הבשר הזה לפני שהבהמה נשחטה, זה נקרא בשר מן החי, ואצל חכמים הבשר הזה נחשב טרפה. בשר מן החי גם טרפה. כל סוג של בשר שאסור, שזה לא באמת בהמה, היא נקרא טרפה. בדיוק. אם כן, יש לנו כבר שלושה פירושים, או בהמה שנפגע, או בשר שיצא חוץ למקומו, או בשר מן החי. ובגמרא במסכת חולין אמרו, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, זה בשר מן החי, ובשר מן הטרפה. וכבר נכפל עליו במצווה זו, אם שלפניה גם בכהנים. עכשיו, בנוסף לזה, הדבר הזה כתוב לגבי הכהנים. למה הכהנים הם לא יהודים? כל הדינים האלה לא שייכים לכהנים, אבל יש עניין מיוחד בכהנים. עכשיו אני רוצה להסביר לכם מה העניין המיוחד שיש בכהנים. זה מצווה מאוד מעניינת, מצווה הזאת, של איסור טרפה. יש קורבן אחד שהכהנים מקריבים בבית המקדש בצורה מיוחדת מאוד. עוף. לא שוחטים את העוף כמו ששוחטים בהמה. זה קורבן. עושים את זה עם ציפורן בעורף. הרי כל שחיטה היא חיתוך הצוואר. חותכים את הצוואר מקדימה. שני סימנים, קנה ווושט. קנה זה לאוויר, ושט זה לאוכל. חותכים, עושים שחיטה. זה מה שמכשיר את הבהמה או את החיה או את העוף לאכילה. יש קורבן אחד שהתורה קבעה שהכהן אוכל את זה במליקה. מליקה זה עם ציפורן ארוכה ובעורף ולא מקדימה. עכשיו, מה כתוב לגבי הכהנים? כתוב לגבי הכהנים, פרשת אמור, דבר מוזר. נבלה וטרפה לא יאכל לתום הבא. נבלה וטרפה זה אסור רק לכהנים? נבלה וטרפה זה אסור לכולם. אז למה אתה אומר את זה לכהנים? וכפל בלב, בהם לב זה, מפני שהכתוב ציווה אותם לאכול חטאת העוף ועם מליקה. עכשיו תראו טוב מה קורה. בקורבן שנקרא חטאת העוף, כלומר זה קורבן חטאת, אבל הוא בא מן העוף, זה תורים או בני יונה.
והכהן צריך לא לעשות לו שחיטה, אלא לחתוך אותו מאחורה. עכשיו, העוף הזה, מותר או אסור באכילה? מותר. מותר באכילה. העוף הזה, למרות שלא הייתה לו שחיטה, הכהן אוכל אותו. זה קורבן חטאת, והוא אוכל אותו. בסדר? עכשיו שאלה. מה קורה אם כהן לוקח תרנגולת, ובמקום לעשות לתרנגולת שחיטה, הוא עושה לה מליקה. והוא אוכל עכשיו את התרנגולת. הוא עובר על איסור טרפה. עכשיו, זה מוזר, זה פרדוקסלי. כי בבית המקדש, כשהוא עשה מליקה בעוף, הוא קיים מצווה. אכילת עוף, אכילת חטאת העוף, זה מצווה לכהן. אם הכהן במקרה אחר עושה מליקה בעוף, הוא אוכל טרפה. לכן התורה הייתה צריכה לבוא ולהגיד לכהנים שנבלה וטרפה לא יאכל. למה? כי יכולת לחשוב שמכיוון שהתרת לו בחטאת העוף לאכול עוף שנשחט במליקה, אז אתה יכול להגיד עכשיו כל כהן הוא יכול לקחת טוב ולעשות לו מליקה. לא. וכפל בהם לזה מפני שהכתוב ציווה אותם לאכול חטאת העוף היא המליקה. והמליקה בלי ספק בחולין, לא בקורבן, אלא בבהמת חולין, אינה שחיטה, אלא היא נבלה. והיה עולה בדעתנו שמותרת להם אכילת המליקה אפילו בחולין, והוא הדין לכל שחיטה פסולה. לפיכך באר שהם נשארים בכלל ישראל בעזרה מלאכול נבלה וטרפה. לא, זה אסור, הם לא יכולים, רק במקרה של חטאת העוף. וכבר פרשו חכמים זיכרונם לברכה, נוסף הדין אחר שיראו עליו מפסוק זה, שאין מעניין מה אמרנו זה להזכירו. אבל הבהמה הוא החיה שנולדו בהם אחד הטרפות שנלמדו באחת המידות, הרי אכילתה אסורה. כלומר, לפי המסורת שקיבלנו, שיש 18 סוגי טרפה, אכילה היא אסורה, אפילו נשחטה כראוי, זה לא פותר. עכשיו, הסימנים האלה שקיבלנו במסורת, הם קיבלנו במסורת מהר סיני, ככה היה לנו, שאם יש בבהמה אחד מן הסימנים האלה, היא עתידה למות. עכשיו, גם אם מישהו יבוא ויגיד לנו, לא, וטרינר, בסדר? רופא בהמות, יגיד לנו שהיא לא תמות, זה לא מעניין אותנו. קיבלנו ככה במסורת, ומי שיוכל את זה, עובר איסור. והשוחטה שחיטה כשרה, ואכל מבשרה, לוקה מדי רבנה. וכבר נתבארו לך הטרפות בפרק ג' מחולין, ובפרק זה, וגם בפרק אחרון דמקות, ובפרק א' מבכורות, התבררו דיני 9 מצוות אלו שקדמו למצווה זו. כן, יהודה. כן, במקרה של הכהן שאוכל עוף שעשה לו מליקה. מליקה. למה כתוב בפסוק גם נבלה וגם טרפה? זה לא, לא מספיק להגיד טרפה. בהתחלה, כשאתה עושה מליקה לעוף, אתה עושה אותו טרפה. כן. וכשבסוף העוף מת, הוא הופך להיות נבלה. לכן זה גם נבלה וגם טרפה. בסדר? ברור לכם? יופי. אנחנו, אם כן, זה מצווה מאוד חשובה, כי באמת כל דיני אכילת בשר היום, הם קשורים למצווה הזאת. כל דיני אכילת בשר. למשל, שלום עליכם. ברוך הבא. Je viens juste ramener les livres, on m'a coupé de la choule. בכבוד, רב. תשאיר את זה פה בחוץ. זה מה, זה סידורים?
זוהר. זוהר, אה, זוהר הקדוש. אוי, בקיצור, רבותיי, למשל, הולכים היום בשר חלק, כולם, בשר חלק, בשר חלק, כולם יודעים, יש בשר חלק. מה זה בשר חלק? בשר שבדקו שהריאות לא נפגעו של הבהמה. זה אחד מן ה... ושם יש מחלוקת מאוד גדולה. מתי להגדיר בהמה טרפה? בגלל... בגלל פגיעה בריאות, האם היא נחשבת כטרפה או לא נחשבת כטרפה? מחלוקת גדולה, השולחן ערוך מחמיר בזה, הרי מה יותר מקל בזה, וכו' וכו'. כל זה, זה קשור למצווה הזאת שעמדנו היום. כן. המיליקה זה רק בחטאת? רק חטאת העוף. רק חטאת העוף. זה דין מיוחד, חידוש מיוחד של התורה בחטאת העוף מיליקה. גזירת הכתוב. מה? זה סוד כאילו... לא, ברור שאנחנו לא מבינים את זה. וזה רק בעוף. יש דרך אחד להבין את הקורבנות שהם קורבנות חטאת ואשם. אני מדבר עכשיו על קורבנות חטאת ואשם. זה רק בעוף וזה רק בחטאת העוף. אחד דרך, אני לא אומר שזה מסביר הכל. הכל זה לא מסביר. אבל משהו כן קצת מסביר שבעצם מי שמביא את הקורבנות האלה, יש בו צד חטא. החטא לא היה מביא קורבן חטאת. אז תמיד אומרים לאדם, תשמע, באמת היינו צריכים לעשות לך את זה. לך היינו צריכים לעשות את זה. נכון? למשל, אדם שחייב מיטה בחרב, מה עושים? חותכים לו את הראש. מאיפה? מאחורה או מקדימה? מאחורה, גיוטינה. לא, קוראים לזה מליקה, לא? אדם צריך להתחיל לחשוב שכל הקורבנות האלה באו במקומו בעצם, במקום האדם. אדם יעשה חשבון שאם הוא היה עובר עבירות כאלה, אז במקום לעשות דברים כאלה בעל חי, היו צריכים לעשות בו את הדברים. גם לא דרך הרגילה, ממש צריך להיות מוכשר, למדים לך לחתוך. ברור, אתה, ודאי, הכהנים עבודתם היא עבודה קשה בהרבה תחומים. איך לעשות מליקה, איך לעשות שחיטה, איך לעשות הכתרת הכתובת. זה מקצוע מאוד גדול. מקצוע מאוד גדול. הרב פעם ראיתי זה כהן, היה לו ממש סיפור ארוך. אמרתי מה זה, הוא אומר לו, זה מסורת אצל הכהנים. ולא יודעת שעכשיו... זה בא, זה לא יודע. כן, זה מסורת אצל הכהנים, שאני זוכר עוד. כשראיתי היום, אני לא ראיתי את זה, אבל... זוכר שראיתי כהנים עם ציפורן ארוכה? אולי ייבנה עכשיו בית המקדש, ואני צריך עכשיו... אם הוא מוכן לכל רגע שייבנה בית המקדש, גם בלימוד תורה, בלימוד בקדושה, בטהרה, אז ממש כל הכבוד שהוא אפילו הגיע כבר למצב שהוא כבר מוכן עם הציפורן לעשות מליקה. אבל אם זה הדבר היחיד... קוף באמת. העזרה שעוזרנו מלאכול עבר מן החי, שהאיסור הזה כידוע, הוא אחת משבע מצוות בני נוח. כמובן, זה שזה אחד משבע מצוות בני נוח, זה לא אומר שזה אסור רק להם. קל וחומר אסור לנו עבר מן החי, והוא. מה זה, היו אוכלים על זה לפני נוח, היו אוכלים מן החי? אני שמעתי שעושים את זה, אני לא יודע אם עושים היום, אבל מישהו סיפר לי שהוא ראה שעושים את זה באזור של טורקיה וכו'. היו טוענים שזה יותר טרי. כשאתה חותך את זה מן החי, אז זה נחשב לדבר יותר טרי. אכזריות נוראה. עד נוח, היום אוכלים עליו ככה? אני מבין, אם עומד שבע מצוות בני נוח. לא, אתה פה שואל שאלה אחרת. אתה שואל, האם שבע מצוות בני נוח נאסרו רק מנוח? לא.
שבע מידות בנוח לא נאסרו רק בנוח, הם נאסרו כבר על אדם הראשון. אלא מה, למה זה, עכשיו, הם נאסרו כבר על אדם הראשון, אז אתה אומר, למה אתה אומר שבע מידות בנוח? כי לפני נוח אסור לאכול בשר. אז על מה אתה מדבר על עבר מן החי? לא, אבל... אי אפשר בכלל לאכול בשר לפני זה. אבל השאלה היא... אני עונה לו כרגע על עבר מן החי. לפני נוח אין יותר בכלל אכילת בשר. אז לא שייך לבוא להגיד, כל השבע מזאת בנוח נכנסו לתוקף מנוח. לפני זה כבר הופיעו... עכשיו, היו דברים שלא היו רלוונטיים. לא יכול לאסור עבר מן החי כשהקדוש ברוך הוא בכלל, לפני נוח, לא נתן אישור בכלל לאכול בשר. מתי מצאתי סוף סוף את כל השבע מצוות? החל מנוח, שהותרה אכילת הבשר. עכשיו, והוא שנחתוך ממנו עבר כשהוא חי, ונאכל מאותו העבר כבריאתו כזי. כלומר, אתה חותך עבר שלם כבריאתו, כתוב קוף למד זין, כלומר בשר, וקוף למד וב כתוב עבר שלם, וכבריאתו, בשר, גידים, עצמות, אף על פי שבשאר איסורים אין העצמות וגידים מצטרפים, במקרה הזה כן מצטרף, אם מזה אכלת כזית, ואפילו היה בו בשר כלשהו, האוכלו לוקה. אבל זה בשר כשרה? זאת אומרת, זה כל בשר. אתה מבין את השאלה? נגיד, אני לוקח פרה, ואני לוקח חזיר. האם זה אותו איסור? אתה שואל לגבי הגויים. לגבינו, ממילא יש שם איסור חזיר. אז אתה אומר, האם איסור חל על איסור? כן. שאלה מעניינת, האם יש מסכת חולין, אני חושב, דנים בזה, כרגע אני לא זוכר, מסכת חולין דנים בזה. אצל הגויים שממילא אין דין של בשר, של בהמה טהורה ובהמה טמאה, זה כבר לא ישנה אצלם. כן, אבל לגבינו, האם יש דין של איסור חל על איסור? ככה זה השאלה של מרדכי. כלומר, ממילא החזיר אסור באכילה. האם תוסיף, אם תחתוך עבר מן החזיר, האם החי, האם אתה מוסיף על זה גם איסור עבר מן החי? שאלה מעניינת, צריך עיון, צריך עיון. מכל זה למדנו, וכל זה למדנו, והעזרה על כך היא, מאיזה פסוק? ולא תאכל הנפש, עם הבשר. ולא תאכל הנפש עם הבשר, זה כתוב גם על אדם. אבל באופן כללי, מה למדנו פה? אל תאכל את הבשר כשעדיין הנפש בו. מה זה ולא תאכל את הבשר כשעדיין הנפש בו? חי. חי. אלא קודם כל, תוציא את הנפש, כלומר, תהרוג לגויים, אין חובת שחיטה, אבל הם צריכים קודם כל להרוג את הבהמה, ורק אחרי שיאכלו את הבהמה, וכבר אין בבהמה נפש, יוכלו לאכול את הבשר. ולשון הספרי, מה? לשון הספרי, לא תאכל הנפש עם הבשר, זה עבר מן החי. וכך נתבאר בגמרא במסכת חולין, ושם אמרו, אכל עבר מן החי ובשר מן החי, חייב שתיים, גם עבר מן החי וגם בשר מן החי, חייב שתיים. פירוש, לפי שהם שני לווים, עליו האחד לא תאכל הנפש עם הבשר, שהוא איסור העבר, ועליו השני, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, שהוא אסור בשר מן החי. זה קשור למצווה הקודמת שלמדנו. ובשר בשדה טרפה. כלומר, אם אתה הוצאת את הבשר
מן הבהמה, כשהיא עדיין באה, שדה. כלומר, לקחת את הבשר מן החי, כשעדיין הבהמה מסתובבת בשדה, זה נקרא בשר מן החי, לא תאכלו, היא טרפה. הבשר הזה, בשר בשדה, איפה יש לך בשר בשדה? בשדה אין לך בשר, בשדה יש לך בהמה. אז איך אתה קורא לזה בשר בשדה? בשר של בהמה שהיא בשדה? איך קרה? שלקחת בשר מן הבהמה שהיא עדיין בחיים? טרפה לא תאכלו, שהוא איסור בשר מן החי כמו שביארנו. הוא כבר נכפל עליו בעניין זה בלשון אחר, והוא אומרו יתעלה לנוח, באוסרו עליו עבר מן החי, אך בשר בנפשו, דמו, לא תאכלו. זה מה שאתה הזכרת מתי. אך בשר בנפשו, דמו, כלומר, אם בדמו נפשו, בשר, שנפשו בדמו, לא תאכל. אלא קודם כל, צריכים. אז יכול להיות שאדם אוכל דבר אחד והוא עובר שני לבים. אם הוא אוכל עבר מן החי שיש עליו בשר, אם הוא אוכל עבר מן החי ויש עליו בשר, הוא עובר גם על איסור עבר מן החי וגם על איסור בשר מן החי. שני לבים, אומר הרמב״ם. כן, הרב סיפר על מה שקורה בטורקיה. קראתי ספר לפני שנתיים של ניצול שואה שהיה ב... שאחר כך היה בשטיבלר, היה הגבאי שם. הוא סיפר, טוב, הוא סיפר על המחנה ועל... כשהחיילים הרוסים הגיעו לאושוויץ, היו כל כך רעבים שחתרו מהשומרים הגרמנים, בבשר שלהם, ואכלו את הבשר. אבל זה לא בשר, זה קניבלים. קניבלים בקיצור. כעיקרון, האיסור הזה זה רק באכילה, זאת אומרת, מי שחותך בשר מן החי ולא אוכל, כעיקרון, לפי זה הוא פתור. כעיקרון, צער בעלי חיים. צער בעלי חיים, אבל זה תרי"ג מצוות, או זה... מה? איסור תרי"ג בעל בעלי חיים? איסור בעל, זה לא בתרי"ג, אבל זה איסור דאורייתא. אני מוצא לאכול כזה. דאורייתא? צער בעלי חיים דאורייתא. אז איך זה שזה לא בתרי"ג? יש עוד דברים שהם דאורייתא לא כתובים בתרי"ג. תרי"ג זה יסוד המצוות, רשימת המצוות, אבל יש דברים שהם אסורים מן התורה. תודה רבה. הם לא בתרי"ג. גם סער אכול כזית? אם אוכל אכול מכזית? כמו כל איסור, יש לזה שיעור. כן, לא, זה מעניין. אם אדם לא... כל עוד הוא לא... זה לא אומר שהוא לא עובר על איסור. זהו. לא, לא כן. אפשר לעבור על איסור, ולא לוקה. הוא לוקה כשהוא עובר על השיעור, הוא עושה רב. אבל אם הוא אוכל פחות מכשיעור, הוא עובר על איסור, אבל הוא לא לוקה. אין עונש בכלל? מה? זאת אומרת, אין עונש בכלל? זה, כשאדם עובר על איסור והוא לא לוקה, לא בטוח שזה לטובתו. כי יכול להיות שהוא לא מקבל כפרה על זה. צריך להבין. מצד אחד לוקה, ברור שזה עונש מאוד מאוד חמור, כי אדם יכול למות מתוך המכות שהוא מקבל. מצד שני זה מכפר עליו. אז כתוב, חצי שיעור אסור דאורייתא. זה דבר ידוע. חצי שיעור הוא אסור מן התורה. הוא אסור מן התורה, אבל התורה לא מחייבת עונש, אלא אם כן. להבדיל, להבדיל, זה כמו בברכה. על ברכה ראשונה אין שיעור. כמה צריך לאכול כדי להתחייב בברכה לפני אכילה? לטעום. אין שיעור. אין שיעור. כמה צריך לאכול כדי להתחייב בברכה אחרי אכילה? תלוי מה אוכלים, בדיוק. כזית, כבצה, רביעית הלוג. פתאום יש שיעור. אז אתה רואה שיש הבדל. יש הבדל כשאדם עושה דבר שיש בו שיעור. או דבר שאין בו שיעור. זה רק בשר עבר מן החי, זאת אומרת, זה לא דג ולא... נכון? מה, דג?
יש מי שחשש לזה. יש מי שחושש ואומר שאסור לאכול דגים כל עוד הם לא מתו. יש בזה דעה. האם באמת מה שאומר, האם הדין של בשר מן החי זה שייך בדגים? כי לפעמים אתה מוציא את הדג מן המים, הוא עדיין לוקח לו קצת. האם דג זה נקרא בשר? מה? האם דג זה נקרא בשר? זה שאלה. זה שאלה. למרות שמצאנו כן את הביטוי בשר בדגים. מצאנו את הביטוי הזה בשר לגבי דגים. אז זה שאלה. באמת יש מי שאומר, גם דגים לא לאכול לפני שהם מתו. קוף בגימל. העזרה, כן, זה כל הדברים האלה, רבותיי, הם מאכלות אסורים, כן? העזרה שעוזרנו מלאכול גיד הנשה. והוא אמרו, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. והאוכלו כולו, ואפילו כלשהו, או שיאכל ממנו כזית לוקה. הוא כבר מתבררו, דיני מצווה זו בפרק זין מחולין. יש פרק כזה במסכת חולין שנקרא פרק גיד הנשה. קוף בדלת. סליחה, לא הבנתי. מה לא הבנת? האוכל... אוכל כולו, אפילו כלשהו, ואחר כך כזית. במקטלה. העניין הוא ככה. יש שתי אפשרויות לעבור על האיסור הזה. האפשרות הראשונה לעבור על האיסור הזה, זה שאתה אוכל כזית מגיד הנשה. זה אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה לעבור על האיסור הזה, אם אתה אוכל את כל הגיד, אפילו אין בו כזית. מסתדר לך? לא ככה. צד הפוך. זה יותר קטן מ... כי יכול להיות שהגיד כולו הוא פחות מכזית. אם אתה אוכל אותו בשלמותו, לא בודקים את השיעור. כמו נמלה. אם אתה אוכל חלק ממנו, גם. כדי לעבור על האיסור, זה צריך להיות כזה. יש הבדל. זה אגב, רוצה להגיד לכם, שיש גם אותו דבר לגבי חיות. אם אדם אוכל חיה אסורה, בסדר? אז יש הבדל אם הוא יאכל כזית או פחות מכזית. אבל אם הוא אוכל מה שנקרא בריאה, בריאה, זה הכוונה, וזה קורה הרבה מאוד בחרקים הקטנים, בשרץ העוף או שרץ המים. מה הגודל של יתוש? מה הגודל של זבוב? אין שם כזית. אבל מי שיוכל אותו, את החרק הזה, את השרץ הזה כולו, גם אם אין בו כזית, הוא עבר על איסור. אבל פה לא מדברים... אז זה בדיוק העניין של הגיד הנשה. יכול להיות שיש לך גיד אנשי שהוא גדול, ויש לך גיד אנשי שהוא מאוד קטן, תלוי בבהמה, תלוי בכל מיני דברים. אם אדם אוכל אותו כולו, שאגב, אחד מן הבעיות, יש צריך להיות אדם מאוד מומחה, כדי להוציא את גיד אנשי מן הירך של הבהמה. הוא נקרא מנקר אדם כזה. והפעולה נקראת בשם ניקור. רק אנשים מומחים יודעים לעשות את זה. למשל, אני לא יודע מה קורה היום, אבל אני כשהייתי זוכר לפני הרבה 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 מאוד שנים, בצרפת למשל, לא היו מוכרים את הירך. בכלל. עד היום? עד היום. למה לא מוכרים את הירך? כי לא היו אנשים שידעו להוציא אותו. עכשיו, הבעיה עם הגיד הנשה, זו בעיה מאוד מסובכת, כי הגיד הנשה, אם אתה לא יודע איך לתפוס אותו נכון, תמיד יישארו חלקים בתוך הבשר. הסתעפויות, חוטים מאוד קטנים ודקים. אם אתה יודע להוציא אותו נכון, הכל יוצא. אם אתה לא יודע להוציא אותו נכון, אתה רק מוציא חלק, חלק נשאר בתוך הבשר. ואתה בא לאכול את הבשר איתו, ואתה עובר איסור. לכן יש מקומות בעולם שהחליטו, לא מתעסקים בזה, כל הירך אסור. בארץ יש מומחים, לומדים את המקצוע הזה. זה מקצוע מאוד מאוד מבוקש.
של אנשים שמומחים לדעת לעשות את הדבר הזה. אז בגיד הנשי יש שתי אפשרויות, או הגיד הוא גדול, ואם הגיד הוא גדול, אומרים עד שאתה לא אוכל כזית אתה לא לוקה. אם הגיד הוא קטן, אני לא בודק את הכזית כרגע, האם אכלת אותו כולו או לא. אם אכלת אותו כולו, גם אם הוא פחות מכזית, עברת איסור. וגם כל שהוא אמרנו. זהו. לא, אבל כל שהוא, אם זה חצי מהגיד הנשי, פחות מכזית. לא, לא. כל שהוא בגיד קטן, שהוא שלם. לא, אני לא, כל שהוא, אבל אני לא בודק את המידה. אוקיי. באותו רגע שהגיד, שאדם אוכל אותו בתוך הבשר, הרי אדם לא הולך לאכול גיד, מה קורה? הוא אוכל את הבשר יחד עם זה. אוקיי. אבל אם הוא אוכל חצי מהגיד, וזה פחות מכזית, הוא לא חייב. הוא לא לוקה. הוא לא לוקה. הרב, פעם קראתי בספר של הרב לבן צה, הוא אומר שהגיד הנשי זה כל כך קשה, שאי אפשר לאכול אותו. לא יודע אם זה, זאת אומרת... כן, אבל אם מדובר בדבר שהוא דק, ומבשלים אותו, אתה לא תרגיש. כן, מבשלים. אתה לא רואה, זה כמו שלפעמים שאתה אוכל עוף, אתה אוכל את הסחוס. נכון, הוא קשה, נכון. לכן אף אחד לא הולך עכשיו לאכול את גיד הנשי בעצמו, אבל כשזה חתיכות קטנות שמפוזרות בתוך הבשר, יכול להיות שאדם תוך כדי שהוא אוכל את הבשר, הוא אוכל אותו ובולע אותו. בולע. יכול להיות שהוא בולע אותו יחד איתו. זה הבעיה, לכן צריכים מאוד להיזהר. קוף בדלת. העזרה שהוזרנו מלאכול את הדם, והוא אומרו יתעלה וכל דם, לא תאכלו. הוא כבר נכפל בו עליו בכמה פעמים. הוא פרש שהוא בקרת. זה אחד מן האיסורים הכי חמורים שיש. אכיל אדם חייב קרת. ואמר, כל אוכליו ייקרת. ואם הוא מזיד כמובן. ואם הוא שוגג, מביא חטאת קבועה. עכשיו תגיד, זה נראה מוזר, נכון? מי הולך לאכול דם? מה זאת אומרת, היה מאכל כזה אצל הגויים? אולי עד היום. בטח. אה? בודה. עד היום. כן, עד היום. עד היום. אוכלים את זה, זה נחשב למאכל... מטעמים, מוכרים את זה בחנויות יוקרה. נכון? הנה. מי שאוכל דבר כזה חס ושלום, חייב כרת. למה? כי אתה אוכל את הנפש. כי אתה בולע את הנפש. הרב, דם שיוצא מעץ, נכנס פה בקטגוריה הזאת? לא, אבל אסור למצוץ אותו. נכון, אבל אם מוצצים את זה, זה קרה. לא. ואיזה איסור? איסור זה? מה? בל תשקצו את נפשותיכם. העזרה שהוזרנו מלאכול חלבי בהמה טהורה. אמר יתעלה, כל חלב שור וחסב ועז לא תאכלו. גם בזה נכפל עליו ואנש בו בפירוש כרת. במה דברים אמורים אם הוא מזיד, ואם הוא שוגג חייב חטאת קבועה וכו'. עוד יש בתוך בהמה טהורה שומן אסור באכילה. מי שמומחה נקרא מנקר, כמו גיד הנשי, הוא יודע להוציא את השומן האסור מן הבהמה. ואסור לאכול את השומן הזה בבהמה. לכן, גם צריך מאוד להיזהר, לפעמים אנשים קונים בשר ממקומות לא ידועים, ולא יודעים שחוץ מהבעיה של השחיטה, יש עוד כמה דברים, כי יש חלקים אסורים בבהמה. אם זה לא עבר במסלול הנכון, יכול להיות שאדם עובר איסורים חמורים, הוא אוכל חלב. שאדם הזה חייב כרת. אבל באמת יש לו אותו לרבנות, יש היום לרבנות, יש הכשר, מי בבקי בכל ה... בוודאי, זה בדיוק העניין. צריך להיות מאוד מאוד בקי בדבר הזה. לפני כחודש, יש בחורה שהתקשרה אליי, היא אמרה, ההורים שלי קנו פרה והביאו את זה לשוחט, אז היא שאלה אותי, מה אפשר לאכול? אמרתי, מה זאת אומרת, אפשר לאכול? אני לא יודע מה השוחט הזה עשה, מה הוא בקיא, מה הוא מכיר, צריך לשאול ברבנות, מה, אתה חושב שקהל לוקחים בהמה, שוחטים ושלום על ישראל, בזה זה נגמר?
העזרה. ועכשיו אנחנו כמובן אנחנו נעצור פה. זה כל הסדרה עכשיו של איסורים של בשר וחלב מקוף פבב. הכל מתחיל פה, אסור לבשל בשר וחלב, אסור לאכול בשר וחלב. טוב, זה כל דיני הקשרות של בשר וחלב, בעזרת השם נדבר עליהם.